או, יורד גשם, אין עצוב. בוא נעשה את האינטרו שלי. אז מה קורה חברים? ברוך הבא לסושי כתום. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב. אני מתתי ואיבדתי את כל הדברים שלי, ואני צריך להתחיל מההתחלה. אוקיי, אז לא ירדתי לך, בוא לבית, אתמול אני חושב? בוא לבית שלי. אז בעצם בבית שלי, עשיתי את זה אתמול, בערב, זה היה מאוד מגניב. אני חשבתי על רעיון מצוין. תראה, זה מראה. וואו! וכאילו, מן הסתם אני יכול להתקע. תקשיב, זה מגניב עוד. נכון? אבל כן, נכון? נכון, זה טוב? וואו! נכון? וואו! מכאן זה נראה טוב. אינקי, בוא תראה, חשוב יותר, בוא לפה. אוקיי. כן, חשוב יותר, בוא. אוקיי, זה הבית שלך, סבבה. קבל את הבית שלי. בוא תראה מה עשיתי בקומה השנייה. אני לא ראיתי את הקומה הראשונה, אז אתה אומר את זה. בוא תראה, יש פה, עשיתי מראה. נכון, זה מגניב? מה? הבנתי איך עשית את זה. כן, עשיתי פשוט סקרין שוט ושמתי פריים מאחור, ועשיתי טינט. אז זינק, פשוט בא לפה, נתן לי את כל הדברים האלה. נתן לי ליטרו, תשע מטר הייתי. נתן לי להתאבד שאני אוכל לעשות לה דופליקייט ורוקט וליטרו, ועוד ליטרו. אוקיי. נייס. ג'י ג'י. לא, מה אתה עושה? אין לי ארמור. לא היה כל כך משום מקום. טוב, זינק הרגע בא אליי ונתן לי מלא נדרייט, מלא אלייטרה, הוא נתן לי טוטם, ואז הוא קלט שיש לו עוד טוטם, אז הוא הרג אותי, ונתן לי את הטוטם האחר. סיפה די מוזרה. כן, זה ממש מוזר לעשות את זה. היה לי טוטם ספייר, אני פשוט אוהב שיהרוג אותו. אגב, אני צריך גם אנדר צ'אז. אני שמח שאתה שם לי את הפס הזה לבית שלי, אבל אם אתה שם לי סטון, בפס, אני יירה לעצמי בראש, כן. וואו, בקרוב, איזה מגניב! בקרוב מה? חנות פרחים, בלבוקסלוד. וואו, חנות פרחים, אומייגאד, זה לא ממש טריילר. בדיוק בקרוב, אין כי יחזור לה, כן, יחזור לה. אבל זה יחזור, והפעם בגדול, עם פרחים. טוב, עם פרחים. אז הקיט. יגרום לכל שרק להריח. הסלקר גם שלך. תודה רבה. הסלקר גם שלך, וכל התענוג הזה עולה 45 דיים. 45 דיים. אף אחד כאילו, תורידי את הכוכבית, אוקיי? ואולי תעשה איזה כזה כמו החנות והכשופים והקיטים והכל, כאילו סגנון כזה מיוחד, ותורידי את הקו. יש לי את קריאן! קיבלתי את קריאן! לסגור! יאללה. מישהו לא רוצה שהוא ידע איפה המקום הסטטי שלו. בוא נעשה כדברם שלו. אז אני פול לגריי, שוב, I'm back baby! זה היה מהיר. עכשיו כשעסקתי את הדברים שלי בחזרה, הגיע הזמן לשחק קצת עם המוד של התמונות. יש מצב, דקה. יש לי... בבקשה. תודה רבה. בלבוקס, אני רוצה לנסות משהו רגע. אני צריך לסמוך עליי, אוקיי? אז בלבוקס, כן, אני צריך שזה יראה מאוד חשוד, אבל אם אני ארוג אותך, אז אני אתן לך סטארק דיימונדס, אוקיי? יש לך מיטה? אוקיי, אני אגיד לך מה אני צריך לעשות, אני צריך שתשכב ותוריד את הארמור שלך. ואני לא עומד להרוג אותך. חשוב לציין. מסכים שלי עמדת? אני לא ארוג אותך. אוקיי, אז תשכב על הרצפה, תוריד את הארמור. תקשיב, מלא דברים. אני מה זה לא רוצה שאני אעזור? אני לא עומד להרוג אותך, אוי, אני חושב שאת לא תלמדו לי. זה רק משהו מהר, אוקיי? כן, לא משנה איפה. אוקיי? אני... אוקיי. כן, מושלם. רגע, חברים, אתם מוכנים לרביל? יש לי את הפוסטר הכי מדהים, יש לי את הפוסטר הכי טוב, אני צריך מיקום מושלם, אני צריך שמי שייתן לי מיקום דחוף. אני עוד... ממש לא עשיתי משהו שזה גדול ממך. הציור, הפוסטר הכי יפה בכל סאול SMP, אה? מה אתה עושה? בואו ניסה לעשות אפילו. אני לא הצגתי, אני רק עשיתי לוח. הוא הוריד לי חצי מהחיים, הוא לא עומד לו... אוי, זה ממש טוב, תקשיב, הם משתגעים לגמרי עם התמונות האלה. תראה את הפורטל לגן עדן. אתה ראית את השער לגן עדן? מה לזה זה? כן, נכון? טוב, אבל מה אתה אומר על זה? נכון שלי יפה?
תראה, העץ ברקע ממש יפה. כן, אבל זה לא יעיל. אני מאוד אוהב את הרק, זה מאוד יפה. אוקיי, עכשיו אפשר לעבור לדבר האחר שרציתי לעשות בסרטון הזה. כבר הרבה זמן הפסל של אנקי הסתיר את הקניון היפהפה, אז ניסיתי לקפוא איתו עסקה שאני אשלם לו בשביל שהוא ייתן לי להרוס את הפסל. מן הסתם זה הפסל שלו, אז הוא לא יוותר בכזאת קלות. הוא הרגע הסכים לשש דיימונדס, אה? פשוט תתחיל לטיימלאפס. ג'י. סושי, בוא לקניון שנייה, אני צריך להראות לך משהו מאוד. אני בא לקניון. וואו. זה לא זה. אני לא עושה את זה כל כך. לא, אני יודע, אבל זה מגניב. מה עשית? חייבתי שאשכרה עשית משהו, מה זה אחרה? מה זה הגוש כאן? לא, זה סבבה. כן, זה סבבה לגמרי, סבבה לגמרי. אני יכול לעמוד כאן? תעמוד בלוק אחד לפני זה. אוקיי. פה, כן. אני מרגיש כאילו, זה לא מוס בלוק, כי אין לזה היטבוקס. זה כן. כאילו, אני מרגיש כאילו ניפול פנימה. כן, איזה קטע. אוי, לא! מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה עשית את זה? הנה, אני פה מאחוריך. משהו חשוב? תעשה ארמור כי אנשים יהרגו אותך. יש לי ארמור, בוא תראה. אז למה אתה לא לובש אותו? יא, תחרות ריצה. איפה אתם? ברוכים הבאים לתחרות הראשונה של המרוץ לסוף. המתחרים שלנו היום הם בלבוק, מכוער, כחול, לא מוחזר, שנור, אף אחד לא אוהב אותו. הלוואי שהוא לא היה האונר של השרת. ניקיטון. אז החוקים הם, אתם צריכים לרוץ מהיד הזאת לעשות את כל הסיבוב בעיר עד שאתם מגיעים לבית שלי. אתם יכולים להרביץ אחד לשני כדי להפריע, אבל אתם לא יכולים להתחרות בחרב, זה רק ליד. מה? לא אתה לא, אתה שקר. סיכוי, אין סיכוי. הוא בבית שלי. מה? תודה, אני מקום שני! לא! רגע, אוקיי, בלבוק ניצח בריצה, עכשיו עושים אותו ספשוט אחרות. עכשיו עם אלייטרה, אבל בלי יוגים. אוקיי, כמובן. ועכשיו שלוש, ארבע, ו... אוקיי, סיימתי את הנמל. סיימתי את הנמל כבר. היי, רדי ממני. לא רוצה. לא, אני מקום שני. רגע, אתה רק בקוף, לא? וואו, מה הם עשו פה לקניון? מה זה? מה עשו? מוכרים כל מיני דברים. כאילו שקוראים לסטון וסלאבים ו... או, סוף סוף חנות מספיק שצריך דברים. וואו, אתה יודע איך לדבר, ג'י. כן. רגע, מה זאת אומרת אחד לדיימונד אחד? מה זאת אומרת אחד? קבל סטון אחד לדיימונד? רשום אחד דיימונד. נראה לי הוא מתכוון לסטאק. וואו, איזה יפה העיר בלילה. אה, לא, אני משדר, לא משנה. מה זה? אתם מטורטים, כאילו. סושי כתוב מתחת לרצפה. סושי כתוב מתחת לאדמה, אני חייב למצוא. סושי כתוב מתחת לאדמה, אומייגאד. לא! תהיה בשקט, אל תגיד לאף אחד כלום, או אני לוקח לך את כל הדברים. כל הדברים שלך אצלי, אני צריך שלא תגיד לאף אחד כלום, או שאני לא מחזיק לך. אני לא אומר לאף אחד כלום. טוב, בוא נלך אבל, בוא נלך לכאן, כדי שלא ידעו... אני לא יכול, איזה אילה. אוקיי, זה דק, נכון. רגע, מה אכפת לי? אתם לא יודעים לגנוב לי את הדברים, נכון? לא, אבל אנחנו רוצים לדעת איפה זה.
למה? לא גנב. אוקיי, אז הסרטון נגמר, תעשו סאב, תלחצו על הסרטונים האלה שמופיעים לך על המסך, תעשו לייק וזה והכל, והסרטון הבא יהיה על הקזינו. אז הנה סניפט. אוקיי, אז אני, זה הפסיק לעבוד? לא, זה לא. אתה פשוט לא יודע איך להתכמש בזה, אוקיי? אני זרקתי דיימונד וזה... כן, עכשיו, זה בגלל ש... מה? זרקת דיימונד? כל מה שצריך לעשות זה... קבל, קבל. נכון, זה לא עבד? נו. זה לא עבד? בום. אז זה אמור לעבוד.